אנטוני עבר תאונת אופנוע, מת וחזר עם סיפור מפורט. על מה שקרה לו. הסיפור הבא מסופר על ידי אנטוני, אדם שמת באופן זמני עקב תאונה איומה. אנטוני מספר על מה שקרה. שמאנטוני ומתתי מתתי לזמן קצר לאחר תאונת אופנוע. נפגעתי ממכונית שלא ראיתי מגיעה. אחר כך כאב לי נורא וראיתי סוג של אור כחלחל זוהר. אחרי זה שמעתי קול שאמר, אנטוני, אתה נפגע קשות, בוא לכאן. הגעתי למקום יפהפה ופגשתי מספר קרובי משפחה שנפטרו. ראיתי את אבי, שתי אחיותיי, דודי וסבתי. הם עיוותו בי באהבה רבה וכולם חייכו. זה קרה במקום יפה בו היה לבן לגמרי. זה היה הלבן הכי זוהר וטהור שראיתי אי פעם. זה הבריק לגמרי. בזמן שדיברתי עם אבי ואחיותיי, הם היו מוקפים באור זהוב זוהר שאי אפשר לתאר במילים. רגע אחר כך אמרו לי שעדיין לא הגיע הזמן שלי ושאני חייב לחזור לכדור הארץ. הם פשוטו כמשמעו אמרו, יש לך עוד הרבה בשביל מה לחיות, זה עדיין לא הזמן שלך, אתה צריך לחזור אחורה. עניתי, אבל זה כל כך כואב, אני לא חושב שאני יכול לחזור אחורה. בדיוק כפי שאמרתי את זה, קרן אור הופיעה מלמלה בצד ימין שלי. כשהרמתי את מבטי לראות מה מקור האור הזה. ראיתי את ישוע יורד באור הזה מלמלה. הוא בא לעמוד לידי. ואז הוא הביט בי עמוק לתוך עיני ושאל אותי, ובכן, אנטוני, מה אתה הולך לעשות? האם אתה חוזר לכדור הארץ, או שאתה רוצה להישאר כאן? שאלתי בתדהמה, אתה מתכוון שאני יכול לבחור? באותו רגע, ישוע אמר, כמובן שיש לך ברירה, נפצעת קשה בתאונה, ואף אחד לא יאשים אותך אם תישאר כאן. כשהוא אמר את זה, הייתי צריך לחשוב מה יקרה לאנשים עלי אדמות שאני אוהב. בזמן שחשבתי על זה, ישוע הניח את ידו על כתפי, שנינו הסתובבנו, ובלי לדבר במילים נשמעות, ישוע אמר לי להסתכל למטה לרגע. כשהסתכלתי למטה ראיתי את כל האנשים שאהבתי, ואכפת לי מהם עומדים יחד. הם נראו עצובים מאוד. כשצפיתי בו, ישוע אמר לי, אם תמות, זה יקרה לאנשים שאתה אוהב. לאחר מכן, ישוע הראה לי את ליבם של אשתי, אימי, אחיי ואחיותיי, וראה את ליבם ממש נקרע ונשבר. זה היה אז שישוע אמר שהלב שלהם ישבר, ואז הראה לי איך החיים שלהם יהיו אם החליט לא לחזור לכדור הארץ. ראיתי כמה אמא שלי עצובה, ושהיא לא הצליחה להיפטר מהכאב הזה. היא אמרה דברים, כמו למה הילד הקטן שלי? ראיתי את אשתי מפסיקה לצאת מהבית, מפסיקה לנשוך בגרונה, מעשנת בכבדות, ונשארת לבדה. ואז ראיתי שבתי החורגת מתחתנת והייתה עצובה מאוד, כי לא היה לה מי שיוביל אותה וימסור אותה. כשראיתי את זה, הבחירה כבר לא הייתה קשה בכלל, ידעתי שאני חייב לחזור לכדור הארץ. אחרי זה שמעתי את התפילות של האנשים שאיכפת להם ממני. שמעתי את תפילותיהם של אשתי, שכני הוותיקים, אימי וקרובים נוספים. זה היה אז שאמרתי לישוע שאני רוצה לחזור. ישוע הסכים ואמר, זה עדיין לא הזמן שלך להישאר כאן, יש לי תכניות גדולות וטובות יותר עבורך. כשהוא אמר את זה, נזכרתי בכאב הפיזי של התאונה שלי. האם אוכל בכל זאת להתאושש? האם אני עדיין באמת אהיה אני? כשחשבתי על זה, ישוע ענה על המחשבות האלה ואמר, אף אחד שעבר הרבה כמוך לא יכול להישלח בחזרה בידיים ריקות. אני אתן לך משהו. ואז הוא לקח את ידי הימנית, הניח את שתי ידינו על החלק האחורי של ראשי, והחזיק אותי בחמלה. באותו רגע כל הכאב נעלם, וישוע החזיר אותי לכדור הארץ. הגענו למרכז הרפואי עם סוג של גוף רוחני. עברנו דרך הגג לבית החולים, לכיוון חדר הניתוח בו ביצע הרופא את הניתוח בגופי. ראיתי שהרופא עסוק בגולגולת ובמוח שלי. ואז ישוע החזיר באהבה רבה את רוחי לתוך גופי. לאחר הניתוח, אנטוני התעורר במיטת בית החולים, וחייו השתנו לנצח בגלל מה שהוא חב.